מבחן סמסטר א', מועד ב', 2015. שאלה מספר 5. שישה תאים חשמליים חוברו בשני טורים, שלושה בכל טור. שני הטורים חוברו במקביל, נתון לנו קם של כל תא 1.5 וולט, וההתנגדות הפנימית של כל תא 0.2 אום. בסעיף א' שואלים מה יהיה מתח הדקים אם חיברו צרכן שגודלו 3 אום. בסעיף ב', מהו ההספק המקסימלי שניתן להפיק במעגל זה ולחשב את ההספק המקסימלי. בסעיף ג', שואלים מה תהיה הנצילות של המעגל על פי החישובים בסעיף א', ומה תהיה הנצילות במעגל על פי החישובים בסעיף ב'. לפתור את התרגיל. בסעיף א' מבקשים את מתח הדקים עם חובר צרכן שגודלו 3 אום. נרשום את הנתונים. יש לנו 3 תאים בכל טור, לכן N שווה ל-3. מסודרים בשני טורים, כלומר M שווה ל-2. כוח אלקטרומניע של כל תא 1.5 וולט. והתנגדות פנימית של כל תא 0.2 אום. למעגל חיברו צרכן גודלו 3 אום. נחשב תחילה את הזרם במעגל. הזרם במעגל שווה ל-N כפול E, לחלק ל-N כפול R חלקי M ועוד RL. N שווה ל-3 כפול E 1.5, לחלק ל-3 כפול 0.2 התנגדות של תא 1, לחלק ל-M ששווה ל-2, ועוד RL 3 אום. זה ייתן לנו שהזרם במעגל 1.364 אמפר. מתח ההדקים הוא גם המתח על נגד RL, והוא יהיה שווה לפי חוק אום לזרם I כפול RL. הזרם 1.364 אמפר כפול ההתנגדות 3 אום ייתן לנו מתח הדקים שגודלו 4.09 וולט. בסעיף ב' מבקשים למצוא את ההספק המקסימלי. הספק מקסימלי הוא כאשר התנגדות R קטן טוטל שווה ל-RL. R קטן טוטל שווה ל-N כפול R חלקי M. נציב את המספרים. N שווה ל-3, R קטן שווה ל-0.2 ו-M שווה ל-2. לכן R קטן טוטל שווה ל-3 כפול 0.2 לחלק ל-2. זה ייתן לנו ש-R קטן טוטל שווה ל-0.3 אום, וזה גם שווה להתנגדות הצרכן בהספק מקסימלי. לכן הזרם במצב של הספק מקסימלי יהיה שווה ל-N כפול E, שזה E total, לחלק לפעמיים RL, מכיוון ש-R קטן total שווה ל-RL, הרי שיש לנו R קטן total ועוד RL, יהיה שווה לפעמיים RL. זה יהיה שווה, N שווה ל-3, E שווה ל-1.5, לחלק לפעמיים RL, כלומר פעמיים כפול 0.3. זה ייתן לנו שהזרם להספק מקסימלי יהיה שווה 7.5 אמפר. גודל ההספק המקסימלי יהיה שווה לפי הנוסחה I בריבוע כפול RL, כלומר 7.5 אמפר בריבוע כפול ההתנגדות 0.3. זה ייתן הספק של 16.875 וואט. בסעיף ג' שואלים מה תהיה הנצילות של המעגל על פי החישובים בסעיף א', ומה תהיה הנצילות במעגל על פי החישובים בסעיף ב'. על פי סעיף א', הנצילות לפי הגדרה שווה ל-P out חלקי PE. P out, ההספק של הצרכן, שווה ל-I בריבוע כפול RL. PE, הספק של מקור המתח, שווה ל-E total כפול I. הזרם
1.364 בריבוע כפול RL 3 אום לפי סעיף א', חלקי E-total 3 פעמים 1.5 זה 4.5 וולט, כפול הזרם 1.364 אמפר. זה ייתן לנו סך הכל באחוזים 90.93%. על פי החישובים בסעיף ב', בהספק מקסימלי הנצילות תהיה תמיד 50%.